שלום לכולם, אנחנו נמצאים במועד ספטמבר 23, שאלה מספר 18 בפרק אנגלית מספר 2. אוקיי, אז the main purpose of the text is to. אוקיי, אז שואלים אותי בעצם על המטרה העיקרית, המטרה הכללית שלי של הקטע, ולאחר שכמובן קראנו את הקטע בשלמותו, נעבור לתשובות. אז תשובה מספר 1, discuss changes. אז בעצם התשובה הזאת נפסלת כי לא בכל הפסקאות מדובר על שינויים שעובר אותו אתר. למשל, פסקה מספר 2 מדברת על הסיבה שאנשים אוהבים ורוצים להגיע אליו, ולכן זו לא יכולה להיות המטרה העיקרית, נוכל לפסול את תשובה מספר 1. תשובה מספר 2, discuss an important national landmark in the United States. אז זאת התשובה הנכונה. מספרים לנו בעצם בכל הפסקה על האתר החשוב הזה בארצות הברית, מכל מיני זוויות, מכל מיני היבטים, ולכן זאת התשובה שהכי מתאימה לי. בואו נראה למה 3 ו-4 נפסל. אז תשובה מספר 3, describe efforts to save a striking landscape. אז התשובה הזאת היא ספציפית מדי, היא מדברת על נושא שעלה אך ורק בפסקה האחרונה, שבעצם מדברת על שימור של האתר הזה, ולכן זה לא מתאים. ותשובה מספר 4, גם היא לא מדברת על נושא שמופיע בפסקה כולה, ולכן גם היא נפסלת לנו. נשארנו עם תשובה מספר 2, שיהיה לכם המון בהצלחה.